היום אני רוצה להראות לכם איך לעשות הפניית שיחות מהטלפון שלכם לטלפון אחר. אוקיי, אז אני מראה לכם את זה על סמסונג, אבל זה עובד על אותו עיקרון ברוב הטלפונים. אז תיכנסו לחייגן של הטלפון שלכם, תלחצו פה למעלה מצד שמאל על השלוש נקודות, ותלחצו פה על הגדרות, ותרדו למטה עד שאתם מגיעים לשירותים נוספים. תיכנסו לזה, ופה תיכנסו לפה, להפניית שיחות, תיכנסו לזה, ופה יש לכם כמה אפשרויות. יש לכם אפשרות להפנות את השיחות תמיד, זה מעולה אם אתם בחול עם סים אחר או אם הטלפון שלכם בתיקון. יש לכם גם אפשרות לעשות הפניית שיחות אם אתם באמצע שיחה, שאתם מקבלים שיחה ממתינה בעצם, או עוד אופציה טובה זה אם אתם לא עונים או לא זמינים, אז בואו נגיד ניכנס פה להפנות תמיד, ניכנס לזה, ועכשיו אתם יכולים לרשום את המספר שאתם רוצים להפנות אליו, או ללחוץ פה על האיש ולבחור מהאיש קשר. אז בואו נגיד נבחר מהאיש קשר, ואחרי שבחרתם את האיש קשר, את המספר, אתם לוחצים פה על הפל, וזהו, עכשיו זה יפנה תמיד שלא תהיו זמינים. כמו שאתם רואים, רשום לנו מעביר שיחות ואת המספר. כל פעם שלא תהיו זמינים זה בעצם יעביר את השיחה למספר הזה. אז אם אתם צריכים לקבל שיחה חשובה, או אם אין לכם קליטה, אז זה מאוד חשוב לעשות את זה כדי שלא תפספסו את השיחה. וזה הכל, עכשיו זה יעבור לטלפון שהגדרתם. זה מעולה אם אתם טסים לחול, משתמשים בסים מקומי, או אם יש לכם בעיות קליטה, או אם הטלפון שלכם לא תקין, אז ככה לא תפספסו אף שיחה.